אני כילדה קטנה ראיתי בזה, אני זוכרת שנורא נמשכתי לזה. הייתי רוצה לחזור לארץ אחרי הנסיעה לספרד. להתפרסם קצת יותר. שתוכל לשים לי מוזיקה ואני אלתר ככה שכולם יהיו בשוק. אני מרגישה ממש שאני רוקדת, אושר וחיים, זה ממש הכי כיף. יש לי חלום, לרקוד כל חיים. ולרקוד פלמנק ולהיות טובה בזה. מה הציפייה? תראה, ברור שיש לי שאיפה להגיע לזכות, וזה פחות עניין של השחייה. זה העניין, תמיד יש למי שמתעסק באומנות, או מי ש... לאו דווקא מחול. התחושה הזו שיעריכו אותך, איזושהי ציפייה שיצלחו לך ככה על השכם ויגידו לך, או, אתה באמת טוב, אתה מכשר. אגו טריפ כזה שלפעמים אוהבים להיסחף אליו. ואני חושבת שאני תמיד ארצה לזכות בהערכה כזו. כשהיא נולדה, בת שלושה חודשים, הייתי שם אותה על הבטן שלי ואתה הייתה כבר רוקדת לי על הבטן. אז ככה ידעתי שיצא מנה משהו. אולי רקדנית, אולי בסוף יצרף לבנו. מכל הופעה שלה אני הולך, משתדל ללכת. גם אני, גם אמא. זה ריקוד יפה. ריקוד שמי שמבין אותו נותן לו משהו בחיים. קוראים לי קרן יעקובי, אני בת 20, מחיילת, אני גרה ברעננה. ואני רוקדת במשך 8 שנים פלמנקו אצל רותי ברנע. מתי נדלקתי לזה? אני מאמינה שכבר בשנה הראשונה. מאוד אהבתי את זה. נתן לי המון המון אתגר, המון סיפוק. והמשכתי עם זה. ככל שעבר הזמן, יותר אהבתי את זה. דווקא היה חלום שלי שתהיה בלהקת ריקודי עם. אז היא הגיעה ללהקה אחרת. אני מקווה שהיא תצליח. זה גזרה מיוחדת? זה יותר צמוד במתניים. ולמטה, כמובן שהיא צריכה להיות רחבה, שאני אוכל לעבוד איתה כמה שיותר חופשי. קוראים לי שירי ליברמן, קיבוץ גבים. אני לומדת בכיתה י"ב בבית ספר שער הנגב. אני מקווה להספיק לנסוע לספרד לפני הצבא. בגלל זה אני עכשיו משקיעה בתחרות הזאת הרבה. כי אני עוד מסיימת ללמוד וצבא מתקרב. אז התחרות הזאת חשובה לי. פא, פרה, פא, פא. פא, קטם. מבחוץ. 3, 4, ו. דוס, דוס, פאטוס, פוסט. דאות שום וג'ס. דוס, ימי. איקוואטוס, פוסט, טה, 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 בדיוק. האופי של הריקוד יותר משך אותי מאשר התנועות הקבועות של הקלאסי. זה יותר היה משוחרר ומלא הבאה. וזה מה שמשך אותי לזה בעצם. כל המשחקים של הבעות פנים, וזה היה יותר חופשי, והרגשתי בזה גם יותר נוח. אומדוס, ואתם עושים קוסי, סייטאות שונו הבדל.
אריאל אייזנברג, בן 19, רוקד 5 שנים, 3 שנים אצל דליה לאו, שנתיים אצל סילביה דורן, למדתי גם עם נטע שיזף, עם מורים בספרד, עם סירו, עם אריה מגדלנה, עם אלגויטו, עם ארצ'ס מרלדה, פה קורסים עם מנולו מרין, מיגל אנחל, קורסים מלי פס בגרנדה, אני גר בחולון, וזהו. שיגעון. בהתחלה חשבתי באמת שזה אחד השיגעונות של הגיל, אבל אם אני רואה שזה באמת מה שהוא רוצה לעשות, ומתמיד, ולא מעניין אותו שום דבר אחר, ובעצם הרצון שלו רק הולך ומתגבר עם הגיל, ולא יורד, זה כנראה מה שיש לו לעשות. אז זה לא שיגעון. חוץ מזה, את זה כבר אמרתי לך פעם. אני מתארת לעצמי שבן אדם קם בבוקר ועושה את מה שהוא אוהב לעשות, אין דבר יותר טוב מזה. אז זה לא שיגעון. זה לא ירוויח כסף בטח, יחיה רק לממן את עצמו מה שאני מקווה, שיוכל להחזיק דירה ושיהיה לו אוכל, וירקוד. ואם הוא יהיה גדול ומפורסם גם, כסף לא יהיה מזה, אבל הוא יהיה מאוד יותר מאושר. והוא הבטיח שישלח לי כרטיסים בהנחה, אם הוא יהיה מפורסם. זהו. דיברו. איזה באמה לעודה מקק. ימין, שמאל, ימין, שמאל. סקרו לי, באהו, תק אמס קוטוניר. אוקיי? קאמרה, היקר תואפו, כול כוח. תנן, תלעתי. קוראים לי ריטה שוקר. אני מחיפה. אני לומד פלמנקו כבר 7 שנים. שוואי שוואי, וואחד? אוקיי. זהו, וואחד. בשלב מסוים התחילו אנשים מהמגזר הערבי לבקש ממני לבוא וללמד. ופשוט היה להם קשה שילדים קטנים להביא מורה בשפה העברית, שתדבר איתם, שיבינו את זה. אז התחלתי מאז, התחילתי ללמד, ואהבתי את זה. אותו מקום. טוב, אני עובדת הרבה. עכשיו ממש אני עובדת כל יום, כל יום אני עושה חזרות. ואני רוצה מאוד גם לפגוש את קריסטינה אויוס, שזה חשוב לי לראות אותה מופיעה ורוקדת. וגם לענות ולהגיע לשלב ב' לפחות בתחרות. בתוך הריקוד שלי, שאני עושה את הטיינטו, אני מקווה שכן אני יכולה להביע את הרגשות שלי, שזה בגידה, שאישה שעברה בגידה, ואיך שהיא מביעה על זה, ואיך שהיא לאט לאט משלימה עם זה, ואומרת שהעולם כן ממשיך, והיא
היא כאילו ממשיכה את זה בחיוך, ואני מסיימת את זה בטנגו, שזה שמח. בכפרים, לא כל האנשים כן מקבלים את זה, שאישה שהיא רוקדת, אבל בתור בחורה, הם עוד מקבלים את זה יותר טוב, מאשר אישה שהיא נצועה, שהיא רוקדת. אז עד היום הייתי בחורה שרקדתי. אולי עוד שנה נראה מה בכלל התגובה של האנשים שאם אני ארקוד. אני מכין לקוד שקוראים לו קניה, זה סוג של סולע, שזה נחשב בקנטחונדו, שזה הפלמנקו הכי... הכי עתיק והכי כבד כביכול, הכי עמוק שיש. כשאני רוקד, אז אני מרגיש כאילו אני חי. כשאני עובד או כשאני ביומיום, אז זה כאילו לעשות משהו כדי לאפשר את הקיום של הפלמנקו, כלכלית וכו'. אבל כשאני רוקד, אני מרגיש שאני חי. חי פלמנקו כל היום, מוזיקה כל הזמן. אין משהו אחר, כי הפלמנקו יש בו הכל, פשוט הכל. זה חיים שלמים עם השמחה, עושר, עצב, כל מה שיש בחיים יש בפלמנקו. שלום, רוצה קפה? לא. המוזיקה הספרדית עצמה היא נעימה לאוזן. גם הריקוד, גם המוזיקה של ספרד. הכל נעים לך, כאילו שיש לך מין תופים כאלה, תופים לאוזניים שנעים לשמוע אותה. לא כמו שפה אחרת, כמו... סליחה. כמו הונגרית למשל. אתה לא יכול לשמוע, זה אחרי 30 דקות, אתה לא יכול לשמוע את השפה הזו. תמיד ידעתי שאני רוצה לנסוע לספרד, ככה לנסות לחיות שם. לא ציפיתי שזה יהיה 8 חודשים, אבל זה קרה. וגרתי שם עם צוענים ועם כאלה ששרים ומנגנים ורוקדים, והיה לי יותר אולי פחות צורך לרקוד, ממש כמו להכיר ממש את התרבות שלהם. זה היה תמיד חלק שהיה בסימן שאלה בעיניי. כי את השפה רקדתי תמיד לצלילי המוזיקה, לצלילי שפה שאני לא מכירה. וכן כן לדבר את השפה ולהתחבר לאנשים שם, זה היה איכשהו לסגור ככה מעגל של הבנה מה זה הפלמנקו. איכשהו על הראש 17, אולי זה ריקוד פלמנקו, אולי זה ספרד, את הרחוב, אני כבר מתחיל לבכות, עוד הפעם מתגעגעת. כאילו זה ישראל של השמה השנייה, לא פה. יאמרו יום והיא תחזור עוד הפעם, מי יש לי תחזור? אני גם אמינה, אבל יש לי תוכניות אחרות כרגע. יש לה שאיפה להגיע למשהו יותר גדול. יש לה את השאיפה הזאת. אני עדיין לא יודעת אם הפלמנקו זה כל החיים שלי, כי אני אוהבת לעשות עוד הרבה דברים אחרים. אבל תמיד אני ארצה לחזור, תמיד, תמיד. כי יש בזה קסם בפלמנקו ובחיים בספרד. את הפלמנקו, כי זה מקצבים שנכנסים פשוט לנשמה. קשה לי להבין איך זה יוצא ככה, באופן שאני רוקדת. בקיץ הזה אני מתחתנת ביולי, מתחילה להתכונן הרבה קניות וגם לחשוב על השמלה שאני רוצה ללבוש.
בספרד. זה הייתה... מה שאמרתי לו מההתחלה, ירח דבש זה בספרד. דווקא אחת אתה רוצה לנסוע ליפן. הוא אמר לי ליפן, אני אקח אותך למקום אחר, לשוויץ. לא רוצה. לא, ספרד. היא פעם מודדת ואומרת טוב. פעם צר לה, פעם רחב לה. לתחרות זה יהיה מוכן? כן, הוא כבר מוכן. קצת, רק עוד קצת אני מתקנת. טוב, עושים לה. לקחתי את זה כפרויקט. החלטתי לתפור אותה לבד. עיצבתי את הדגם שאני רוצה. ואני אראה את התוצאות. אני אוהבת לעצב, אני אוהבת להתלבש ביחסית לאנשים בקיבוץ, יותר עם סגנון. וההופעה גם כן חשובה לי. אנשים בקיבוץ אומרים, אוקיי, אני גר בקיבוץ, אני גר חברה סגורה, לא אכפת לי איך אני מתלבש. כולם מכירים אותי, אני אלך, או נלך כל יום מול אותם אנשים, מול אותם חברה, אז לא אכפת לי. אבל לי זה חשוב. איזה ריקוד את מכינה? אלגריה. שזה מה? מה זה אלגריה? ‫לנסוע לספרד. ‫ולרקוד שם כמובן. ‫מרגש אותי באמת לנסות, ‫ועל מה שאני חושבת ‫כשאני שומעת את המוזיקה הזאת, ‫ואת הקצב הזה, ‫על מה שאני חושבת, ‫מה שזה נותן לי להרגיש, ‫לנסות להעביר אותו לקהל, ‫שהוא... ינסה להרגיש בדיוק את מה שאני מרגישה באותו רגע. ואם זה באמת מצליח ואם הקהל באמת... יכול להבין את מה שהרגשתי באותו רגע, את מה שהשיר או המילים או המוזיקה מנסה לתאר, אז זה הריגוש. זה פעם אחת. טה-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